וג'יימסון עם כל הבצד. אתה יכול לומר לאבי המבורגר? אני רוצה שתעשה לו ילד. איי, זה מה שנצא, נשבע לך. מה? אני חייתי קצת. יאללה, מי יש דיו? רגע, פיני נמיס. פיני נמיס. כך בינתיים שפיני מורית המעיל, אז אנחנו נצאים את הנגנים, יש לנו את אורי קסטיקה על הקלידים. ציון עשר הפרס. Thank you.